כמו לאם אוהבת, כמו לאב רחום, היו מגיעים חיילים אלמונים של מחתרת יהודית לבית הכנסת אחדות ישראל. הרבה תפילות נאמרו בכוונה עמוקה אל מול ארון הקודש בטרם קרב, או לפני שליחות נעלמה. הרבה דמעות שנגרו כמים נספקו בפרוכת הכפיפה באותיות הזהב. בית הכנסת היה להם מקום מפגש בטבורה של העיר. ושנפלו חלל על במותי הארץ, או הועלו בקדושה עלי גרדום, נותרו שמותיהם חקוקים באש תמיד. הבליחו במאות נגוהות של נורות נשמה על לוח האבן בליבו של הבית. כשהשתלמו הקרבות והארץ שקטה, נותר בית הכנסת במרכז חייהם. הם חיכו עמו את רגעי שמחתם, את שעותיהם היפות, והתרפקו עליו בשעות משבר וצער. כאן שמחו ביחד, צחקו ביחד, ואף כאבו ביחד. כאן העלו זכר חבריהם על ראש שמחתם. כאן התייחדו זכר יקיריהם. כאן הם מוסיפים לזכור לאט. כאן אין שוכחים את אלה שאינם. אנשים הנקרים לכאן בפעם הראשונה עומדים משתוממים מול לוח קיר ההנצחה. עליו חקוקים שמותיהם של עולי הגרדום ושל 498 חללי אצ"ל ולח"י. אין אלו שמות בלבד, אלו אנשים שחיו ולחמו והאירו מדמם אל נשמת האומה. הכל כאן חי, נשמע לנצח, מראשית עד אחרית. זהו סיפור של בית הכנסת, של בית תפילה, של מרכז חיים. זהו סיפורו של בית כנסת אחת ויחיד בליבה של ירושלים, סיפור של אחדות ישראל. ראוי שיבואו הבנים ובני הבנים ומשפחותיהם בשערי בית הכנסת, לא לתפילה בציבור בלבד, אלא גם כמוקד לחגיגות משפחתיות ולציון ימי זיכרון של היחיד, המשפחה, הציבור והאומה. מוריי ורבותיי, במעמד מעלת כבוד ראש ממשלת ישראל, מנהיג ישראל, מפקדם של עולי הגרדום הקדושים והטהורים, אליהו חכים ואליהו בית צורי שענו לגרדום בקהיר, מפקד הלח"י וחברי למצע ולגלות. אנו חונכים הערב לוח זיכרון לחברינו הקדושים, עולי הגרדום מקדשי שם שמיים. יהיה לוח זיכרון זה עמוד הענן יומם ועמוד האש ליל, ההולכים לפני המחנה. יהיו מעשיהם ושמותיהם של עולי הגרדום אור לנתיבותינו, סמל לאחדות, לשלמות, לאהבת העם, לקדושת הארץ. על מעשי גבורתם ספרו לבניכם, ובניכם לבניהם, ובניהם לדור אחר. חייהם מלחמה, מותם גבורה, קורבנם קדושה, זכרם נצח.